זה קטע הזוי. זה סיפור הזוי שבסיס במרכז הארץ, מתנהלת בו לחימה. מה לעזאזל קורה פה? אף אחד לא היה אמור לחדור לכאן, לתוך הכספת. מאחורי ארבע דלתות ברזל, יושב אחד החמלים החשובים של חזית הדרום. סימני הירי שעוד נותרו כאן מנקדים את אחד הסיפורים הדרמטיים של 7 באוקטובר. הערבים כאן, אני שומעת אותם. הערבים כאן, הם מנסים לפרוץ אותם. תדחי חזק. כמה כדורים? 12. וואו. באותה השבת היא הייתה קצינה תורנית, אחראית על כוח כוננות קטן של 13 חיילים שמתפעל את כל מחוז הדרום של פיקוד העורף. אזעקות בלי סוף, ואנחנו שומעים בומים כאילו זה ממש נופל אצלנו. תוך כדי כל אחת דברת עם המשפחה שלה, מודיעה להם שהכל בסדר. פתאום אחת האימהות אומרת לאחת החיילות שהיא שמעה שיש חדירת מחבלים באורים. היא שמעה מבחוץ? כן. כקצינה תורנית, מי בעצם יש לך סביב הגדר? יש לך שין גימל? כן, יש לנו את השין גימל. וזהו? לא, רגע. מאחורי כאילו הבסיס, תלוי איך מסתכלים, אבל יש עוד שני בסיסים. שמהווים גם איזשהו קו ביטחון מבחינתכם. נכון. עד לכאן הם יגיעו. כ-20 קילומטר מהרצועה נמצא מתחם הבסיסים הרחוק ביותר שאליו חמאס מצליח לחדור. ולא במקרה, המחבלים מגיעים דווקא לשם. זה קומפלקס שהוא מורכב מכמה בסיסים, חלקם הרבה יותר חשובים אסטרטגית למדינת ישראל. אנחנו מדברים על בסיס של מודיעין, בסיס בעצם שהוא העיניים, האוזניים, כל המשקל שלנו מול האויבים הכי קשוחים שלנו, מתנהל משם. יש פה עניין להגיע ללב של המודיעין של ישראל. ומהר אני עושה את הקוד לחמל. הם מנסים להזיק כל כוח אפשרי. מבינים שהם מנסים לחדור אלינו. בתוך החמל. בתוך החמל. שזה אמור להיות המקום הכי מוגן ובטוח, ושאליו אני כיוונתי להגיע, והצלחתי להגיע. אפור, בלי חלונות, הוא נראה כמו כספת ענקית. כספת. כספת ענקית. בתוך הכספת, 3 דלתות של פלדה כבר נפרצו. נשארה רק עוד דלת אחת, והדלת הזו, קלה ופשוטה, רק היא חוצצת עכשיו בין 10 מחבלים חמושים כמו פלוגה שלמה, לבין מי שמסתתר מאחוריה. ברגע שהם חשבו ישר, עצמתי עיניים. שומעת גם צרחות קצת של החבר'ה שהיו איתי. אני לא הוצאתי מילה מהפה. אחרי שהם סיימו לרסס אותנו בלי סוף, מצאו לרגע. אני מרגיש, שומעת שהם נוגעים במסמכים, מתחילים לחפש דברים. הם לא עשו כדור, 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 כדור. פשוט ריססו בלי סוף. אני לא יודעת אם אני חייבה. היא שוכבת שם על רצפת החמל במשך שעות. גופה פצוע מ-12 כדורי מחבלים, הכרתה מאורפלת. שתינו נכנסים לחמל למעשה, ואנחנו נתקלים בתמונה מזעזעת. והכל כאוס על הרצפה, מחשבים, מקלדות, ואנחנו רואים שולחן, ומתחת לשולחן אנחנו רואים פשוט ערימה. רואים ערימה של אנשים. כולם לבנים, כולם למעשה גם לא חיים. הראשונים שהיו למעלה, בדקנו אחד אחד. אני מבחין בשתי חיילות, חיות. 8 חיילים וחיילות נרצחו ביום ההוא בבסיס באורים.
קרב אחד במקבץ של זוועות שלא ניתן להכיל.